אמר ליאור, אנחנו בשנה שעברה זכינו בפרס עבודת המקור על הסבה של, לא הסבה, התאמה של מודל עברית, בשיתוף פעולה עם איגוד האינטרנט הישראלי שתומך בנושאים האלה. והשנה אני רוצה לספר לכם על תוכנית חדשה שאנחנו עוסקים בה, בלי איגוד האינטרנט הישראלי, ובסוף להגניב אותו בכל זאת ברגע האחרון, למרות שתשמעו גם הרצאה של אחד מנציגיו פה. כיוון שאני מתעניין, מלמד פה, אני מתעניין בחינוך, ולכן אני אחדר לכם שיעור קצר, קצת בטקסונומיה של מה שקוראים distance learning, לימוד מרחוק. איך אני מרים את זה? Enter. מה? Page up. ניסיתי. אני פה... אוקיי. מה זה פייג'אפ שלך? מה זה? יצא מפול סקרין, אוקיי. יש שני ממדים של לימוד מקוון. אחד קוראים ממד הזמן, והוא אוסינכרוני או אסינכרוני. בסינכרון אנחנו מתכוונים שההוראה מתבצעת בזמן אמת, כאן ועכשיו. ובאסינכרוני לימוד מתבצע בכל עת, 4 בבוקר עם לפטופ בשפת הים, אם אתם רוצים. ממד שני חשוב מאוד הוא זרימת המידע. עדיין השקופית היא גדולה מדי. אל תראה F5. אני לא מכיר את זה. זרימת המידע היא שבסימטרי, אנחנו מתכוונים שזרימת המידע היא מהמורה לתלמיד, מה שקורה עכשיו פה. אני דוחף את האינפורמציה, מדי פעם לפעם עונים לי או מפריעים לי, או שואלים אותי או מטרידים אותי, אבל כיוון הוא חד-כיווני על קרוב. באסימטרי היא, סליחה, זה באסימטרי. בסימטרי הזרימה היא לכאורה שוות פנים הלוך וחזור. למשל, קבוצת דיון זה זרימה סימטרית, מפני שכולם שם הם בעלי זכות זהה. אוקיי. עכשיו יש מודלים, מהארבע אפשרויות האלה יש מודלים רבים ואפשרויות רבות. המודל שאני אתחיל דווקא בצד פה, הוא האסימטרי, אסינכרוני וסימטרי. כלומר, תוכני הרצאה מועלים מראש, אף אחד לא נמצא בכיתה באותו רגע, ולשני יש אפשרות בגלל שזה סימטרי, להגיב זהה למה שהמורה אומר. המורה הוא כותב אינפורמציה בתוך איזשהו פורום דיונים, הם עונים לו. ויש עושר עצום של אפשרויות, שחלקם גם כל מודלים אחרים, והדוגמה הכי טובה לדבר כזה, זה תוכנית מודל, שהיא תוכנית קוד חופשי, שזוכה של הצלחה די גדולה בארץ, והיא אסינכרוני סימטרי. הסינכרוני סימטרי הוא כיתה פרונטלית. אנחנו עכשיו בסינכרוני סימטרי. כלומר, אני מדבר לכם בזמן אמת, אני מוכן לשמוע מכם דברים, ולכן ועידת חוזי, סקייפ ו-BBB, שאני הולך לדבר עליו כמה מילים, זה בדבר, בתחום הזה. סינכרוני אסימטרי, זה אומר שמרבית השידור המורה לתלמיד, וידאו, טלוויזיה, חינוכית, פודקאסטים, הכל, לפעמים יש איזו רשות קטנה לסטודנט לחזור בחזרה, אבל כמובן כמות המידע שזורמת החוצה מהמרצה, היא לאין שיעור יותר גדולה, והשיטה אולי הכי טובה בעיניי זה אסינכרוני אסימטרי, כמו ספר, אתה נכנס לקורסה, קורא את הספר ולומד לבד בלי שיבלבל לך את המוח, כל זמן שיש לך כוס קפה, כמובן. אוקיי. עכשיו, אסינכרוני אסימטרי מתאים לקהלים גדולים, מודל וכדומה. מתאים להעברת חומר עשיר בתוך אותו במדיה. הוא מציע המון מודלים שונים של לימוד מבוזר, פורומים, חומרי קריאה, מדיה עשירה, מבחנים, מבחנים אוטומטיים, הודעות וכדומה, והוא לא דורש נוכחות בזמן אמת. המגרעת הגדולה שכולם מצטטים נגדו, ואני מוכן להתווכח עליה שהיא לא תמיד נכונה, זה עשוי להכנות הרגשת בדידות. אנחנו מצאנו מקרים מסוימים שנוצרו חברויות וירטואליות יוצאות מכלל מעניינות, ואין הרגשת בדידות כמו שחושבים שקיימת, אבל כמובן שאתה רואה ופחות פחות אתה רואה אנשים, לפעמים זה אפילו מעלה מסוימת. סינכרוני סימטרי הוא למעשה הרחבה גיאוגרפית של חדר הרצאות. אם יש לי באמת ועדת חוזי טובה מאוד עם מסך גדול אי שם ואני מקרין אותה על הקיר, אז אני יכול לאחד את הכיתה עם הכיתה ביחד,
וזה משמש גם במהדורה יותר קטנה, נקרא נגיד סקייפ, לדיון של קבוצות בזמן אמת. עכשיו, סינכרוני סימטרי אמיתי, לא כמו סקייפ, אבל הגדול, מאפשר לעשות הרבה דברים נוספים בזמן אמת. ניסיונות למשל, לך, ארכיאולוגים נורא אוהבים את זה, לך בשטח, תצלם איזה מצלמה, מובייל, ותשדר את זה בזמן אמת, אתה יכול להראות שימוש בתוכנה ולדגים אותה בזמן אמת, לשים שאלונים, לעשות הצבעות, יומן ציונים, מעקב מוכנות וכדומה, ולכן מאפשר תגובה מיידית של המשתפים, ויחד עם זה, אם תורכים להקליט את זה, כמו שעושים במקרים רבים, אפשר להפוך את זה לאסינכרוני ולעשות את זה אחר כך. אבל הוא מחייב נוכחות בזמן. הוא למעשה של דבר גם מחייב נוכחות במקום. שאומרים שללמוד business learning הוא every place, every time, זה לא בדיוק נכון. Every time אולי כן, every place זה לא. אני לא יכול לעשות את זה אלא אם אני אמצא ליד השולחן שלי עם המחשב שלי. ועכשיו הולכים ומצטמצמים, לא עם המחשב שלי, אלא עם הסמארטפון אצלי בכיס. ולכן אנחנו חוזים שבעתיד רוב הלימוד בכלל לא יהיה על לפטופים יותר, יהיה על סמארטפונים, וכל הפרדיגמה שאמרתי עכשיו הולכת להשתנה בצורה עצומה. מישהו יעמוד בתור לקולנוע, ירצה תוך כדי כך תור ארוך, ירצה לעבור שיעור של 7 דקות, 5 עד 7 דקות, שיעורים יהיו חתוכים כאין סלמי, שיעורים קצרצרים, לא יודע למה הוא רוצה לעבור שיעור שעומד בתור, אבל נניח שהוא רוצה, או שנוסע באוטו, או נוסע ברכבת, וכל צורת השיעור ב-distance learning תשתנה לחלוטין, ואנחנו מתחילים לראות את זה מופיע. זאת אומרת, מערכות של מובייל מתחילות להופיע במודול ובמערכות אחרות. יש המון אמצעים. ממסחריות, של, יש מה שקוראים Illuminate Live, Live Meeting, WebEx, Interwise, כולם מאוד מאוד יקרים. כולם טובים, מאוד דומים אחד לשני, הדמיון הוא מינימלי. קוד חופשי יש BBB, Big Blue Button, Wiz IQ, Ding Ding, שזכרו עדן, שנגמר כנראה, OnSeek ומטהורן וכדומה, ואנחנו התחלנו לשחק ב-BBB מפני שנראה לנו שזו תוכנית די מעניינת, שיש סיכוי מסוים, למה שנתקלים עליהם בקשיים, שהיא לא בנויה טוב כמו מודול ועדיין לא גמורה ועדיין תפורה בחוטים גסים, להסב גם אותה לעברית. אז התכונות העיקריות, אני יכול להציג שקפים, אתם תראו את השקפים, תשמעו את ההרצאה שלי, יש רב שיח מלא, הן על ידי טיקטוק של הסטודנט בחזרה, הן על ידי אודיו והן על ידי מסימת וובקאם של הסטודנט, כלומר אפשר להפוך את זה לדו שיח בין כל המשתתפים. יתר על כן, בצ'אט יש דבר מאוד יפה שמעבירים, אם אתה רוצים, הם מעבירים את זה דרך גוגל טרנסלייט, אתה כותב בשוודית ומקבל את זה פורטוגזית אחר כך. אתה כותב באנגלית, מקבל את זה בעברית הפוכה כרגע. אבל היא הפוכה מעניין כמובן, לא אותיות הפוכות, המילים הפוכות, כן? אמנואל ילד טוב, וטוב ילד אמנואל. אז אין אפשר לקרוא את זה, אבל אנחנו כנראה יודעים איך להתגבר על זה ונסדר את זה. אז יש רב שיח באמצעות אודיו, רב שיח באמצעות וידאו, וזה משתלב במערכת מודול בתור חלק פנימי של הדבר הזה, ואנחנו מתחילים לשחק בזה. אני יודע שגם אוניברסיטאות אחרות, שאני חבר הנהלת מיטל, שזה איגוד האוניברסיטאות שמתעניין ב-distance learning, הם מגלים בזה גם כן עניין. ברגע שאנחנו נפתח את זה, אנחנו נציע את זה כמובן לכולם. אז הדוגמה היא מאוד פשוטה, יש פה מסך מרכזי שפה רואים את המצגת, פה אתם יכולים לקרוא את הצ'ק כמובן, הלוך וחזור, פה תמונה של השותפים, אתה יכול לראות כמה תמונות שאתה רוצה, זאת אומרת כמה שותפים שאתה רוצה, כמובן פה של הרשימה שלהם, עם זכויות שלהם, אם אני סותם את הפה, אם אני לא סותם את הפה, אם אני יכול להצביע, לא יכול להצביע, דומה מאוד לכל האחרים, עדיין פחות מפותח מהם, אבל לפחות יש לו תקווה שיהיה דבר די מעניין. יש לי זמן 3 דקות דמו? כן, טוב. לא, לא עבוד. למה לא עבוד? איתה? צריך לרדת חזרה לסלייד בזמן, בגלל שזה פרזנטיישן, זה פשוט נצא להתחלה. כן. אוקיי. שקף חליפי. אני לא בסלייד. לא, זה לא עושה. נעשה את פעם. לא, זה סרט. אתה רוצה... זה? כן. אולי
את התיק הזה לדף דפן. אם זה לא הולך, פשוט תעשה ככה, אני חושב את הפיירפוקס. חושבים. בכל זאת, לפטופ, נו לו זמן. Hi, this is the student tutorial video for Big Blue Button, the open source web conferencing for distance education. We'll start first by logging in. In the upper left-hand corner, there's the users window. This shows who's also logged in. Here we can see Dennis is the moderator, and he currently has the role of presenter. I'm logged in as Fred. First thing we're going to do is do some chat. So in the chat window, you can type whatever you'd like, and then just click enter or click send. Here I've sent a message. Dennis has replied. And I also have the ability to do a private chat as well. So here I'm going to set a private chat to Dennis. Only Dennis will see this, and Dennis can reply back. While I'm in another tab, if someone posts to the general chat, I can see the all tab highlight there. I can see Dennis just type something, and I'm going to say, hey, I'm looking forward to the class. Should be a good one. Okay. For the start of the lecture, the presenter will upload slides, usually. After a moment, there. Dennis, as the presenter, has uploaded some slides. I can see what Dennis is currently pointing at, and I can also see the slides as they transition. Dennis can zoom in and zoom out, and I can follow along. Now, I can't move the slides around, but I can change the size of the presentation window. So there, I can actually see more, and I can also maybe move my chat window around a little bit to the right. In addition to presentation, there's also video at Big Blue Button. Dennis has already shared his video. To see it, I'll just click, and there I can see his live webcam. As a viewer, I can change it size by resizing and moving around. To share my video, I just click on the Start My Camera icon. A dialog will appear. I have to give Flash permission to take the video, and there it is, that's me. In addition to chat, presentation, and video, there's also voice. So you certainly want to be able to hear the teacher. Dennis has just joined the voice conference bridge. Now, as a student to join, all you need to do is click Start My Microphone. And there you'll see yourself join in the listeners window. And periodically, the moderator may mute or unmute you. And there, when muted, you can see a slash through. If you want to leave the voice conference bridge, just hit the headset. And if you dialed in, just hang up. You also have the ability to raise your hand if you want to ask the presenter a question. Finally, there's desktop sharing. If the presenter shares his or her desktop, you'll see it appear as a new window. This window is resizable and movable, so I'm just going to make it a little bit bigger. I'll grow it so I can see more of the desktop. And in the lower left-hand corner, I can see a zoom button, which now shows me Dennis's desktop pixel for pixel. So I can see Dennis moving around and clicking the start menu. Once the presenter stops sharing his or her desktop, the desktop sharing window will just disappear. Lastly, there's always help available in the upper right-hand corner, the help button, and to log out, just click log out. That's an overview of the student's view of Big Blue Button, the open source web conferencing system for distance education. אני לא אחזור לשקף האחרון, זאת אומרת שאנחנו מתכוונים להסב את זה לעברית ואז לפתוח את זה לכולם, לתת את זה לכולם. ואני לא יכול בלי לסיים לדקה אחת של פרסומת. כמעט אסור עליי להגיד את זה. אנחנו גם מתחילים להסב לעברית דבר שקוראים לו Khan Academy. מישהו שמע על Khan Academy? אוקיי. מי שלא שמע, זה אוסף מדהים של מעל 2,200 שיעורים במתמטיקה, פיזיקה, ביולוגיה ואפילו קצת היסטוריה של בחור אמריקאי ממוצע הודי, שעזב את עבודתו והתחיל להראות את זה. זה למעשה זה סימולציה של לוח, שאתם רואים את הגיר כותב על הלוח והוא מדבר, ויש לו קסם אדיר לבחור הזה וידע בלתי נתפס, וביחד עם איגוד האינטרנט אנחנו מתחילים להסב את זה לעברית. ואני בהתחלה ביוש איפה נמצא אנשים. עכשיו אני מתחיל להיות בעודף אנשים, אבל אני עדיין רוצה לפרסם את זה, וכל מי שרוצה להצטרף לזה יכול להצטרף אלינו.
לפני שבועיים ערכתי ביתי 12 איש, 27 דעות שונות איך צריך לעשות את הדבר הזה, אבל מתברר שאתה משנדבות עצומה בארץ ותעניות בזה, ואני חושב שזה יכול מאוד מאוד להוסיף לקהילייה החינוכית בישראל ולדחוף את זה הלאה. אז מי שרוצה להשתתף בפרויקט הזה לשמוע יותר, יתפוס אותי בהפסקה ונדבר על כך. תודה רבה לכם. הדובר הבא יהיה אייל סלע מאיגוד האינטרנט, שיספר לנו בין השאר על כמה כסף הוא מוכן לתת לאנשים שמפתחים קוד פתוח עבור האיגוד, ויש לו כיסים עמוקים. אבל לא אישית, אתה פתיד להגיד את זה מהמשכורת שלי, אז תהיו... תהיו רגועים. כן, אתם רוצים מהמשכורת שלי? יש על הדסקטופ את הספרייה עם המצגות. I think I'm going to do the presentation in English for the sake of the non- זה לינוקס הידידותי? זה לא, זה לא. מה? זה נוחים. גם המומחים התקדם. Okay, so anyway, my name is Eyal Sela. I'm a project manager at the Israeli Internet Association. I'm going to talk about the project that we've selected and already won the sponsoring to realize them, not a new open call. I will mention that we are planning to have another open call, and I'll leave my details here, so if you want to get updates about the open call, the next one, you can send me an email and I'll send you back when it's up, but I can't promise when it's going to be yet. We are thinking about it. Okay, I can do it while he's setting it up. The Israeli Internet Association is an non-profit organization that helps to promote the internet in Israel. We do it in several different channels, including social aspects like internet in different communities, like the Arab community and the young children, to help them protect them from hazards on the internet and lots of other communities. We do it in the technological aspects. Okay, that's okay. So that's my role. I'm a project manager of the technology community, and I help to promote W3C standards in Israel. We host the Israeli W3C office. We recently got a new project up called STS, which is maybe you'll restart it. Which its aim is to okay. So that one we already did. That's about the Israeli Internet Association. I'll just say that on the technological aspect, we promote open source, and I will tell about it in a little while. Our goal in the aspect of the open source is to support the Israeli community and open source software. So I'm going to give some example of our recent open call. What we were looking for was projects. People submitted projects they want to do, and we chose some of them and actually gave them the funds, or giving them the funds to realize these projects. We looked for, and what we are looking for, is localization of software like Moodle and other software, improvement of open source software to help the community, plans to implement or to increase the use of these softwares. One of the things it's not exactly open source, but we are looking for measurement of use of the internet, because that's another project we have.
documentation, maybe even developing a new software or helping the market to grow. So that's, I'll just say again, we had an open call for people to submit projects, and based on a few criteria, we chose 7 of them. The main criteria were the contribution to use and accessibility of the internet to the public through open source software. Other things were important for us was the ability of the people who offered this project to actually realize them and take them through, and how long this project will continue to exist after they finish what they plan to do, and if they have other resources or partners that will help them with that. So the result were 38 projects were submitted. It started about 6 months ago. It had about 3 month duration, the open call, and about 3 months ago we chose the project and started signing the contracts and the milestone with them. The total amount of support is 270,000 shekels to all the projects together, and we've got private people who's doing them, non-profits, academy, and business people. So the 7 selected projects are Ushaidi. Who knows Ushaidi? Okay, Ushaidi is a really interesting platform for real-time and not real-time reporting of events. So 5 minutes. Okay, I'm going to do it first because I want to say some other people. At the end, we'll get the link to the presentation and to the rest of the projects. So Ushaidi is a real-time reporting platform. It can be used for emergency crisis times. Linet, which is they got a booth outside, you can go and talk to them. They're looking for people to help them. It's an open source accounting software. The open budget, of which you've already seen, they're gonna add some new feature and open the platform for the private, for the local governments. Kol Zchut is a website for the rights of civilians. They catalog them in a wiki by expert in any in each of the fields, and we're going to help them with developing the platform and going to give back the code to the MediaWiki community. Open Font in Hebrew is a project to do documentation, research, and to develop a new font in Hebrew for use on the internet. Khan Academy already heard about it. And the Open Map is a project by Eyal Levin to give a platform for the local government to display on a map their data, which they have to publicize by law. As you all know, this is all open source project and they need your help, so if you want to help with them, you can contact me and for information about the next open call. Or I can, you can talk to them. Most of them are already here, the people who are doing it. I just say two, three announcements. We are also helping open source groups with places to host. So we've helped these Mozilla, WordPress, Pywebuyer. They just came to us and we gave them a place to stay to have their meetups, some food. And if you have, you want to organize a group and you need a place with where to stay, you can contact me and we'll be glad to help. I won't ask for your idea because I don't have much enough time, but if you want to have any idea, something you want to do, I'd be glad if you talk to me. And just say one more thing, while you can see the more about the project in this URL and the presentation itself you can see in the lower URL. We have a special group that's developing BIDAI tests for HTML5. It's going to, you can see in the Israeli W3C office website, if you want to help write tests for HTML5 BIDAI, it will help a lot, especially to the Israeli community, because we need this solution, and if you don't know what it is, so probably it's not for you, but bidirectionality in HTML5. And I want to tell about the other projects, the e-govern stuff, they were mentioned already, so that's about it. If I have time for questions, you want to talk to me, I'll be here. Maybe later. Okay, thanks a lot.